ההרצאה שאני ארצה, הנושא הכללי שלה זה שפיות כנגד שיגעון. זה מאוד עצוב בכלל ואבסורדי שצריך להעביר על זה הרצאה עכשיו, שהיה צריך להעביר על זה הרצאות לפני 2, 3, 4, 5, 10, 20. כשאנחנו לא לומדים מההיסטוריה זה מאוד מתסכל, אבל אין ברירה. ההרצאה שאני אעביר תהיה דרך משל, ובסוף אני כבר אביא את זה למסקנות. אז רגע, אני רק אחליף את התמונה ברקע ואני אתחיל. טוב, אז היו היה לא גיבור, דמות. היו הייתה דמות, קראו לה ג'וקר. היא הייתה מאוד רשעה, מאוד מפלצתית, היא גם לא הסתירה את זה. היא אמרה בפומבי לכולם, לכל מי שהכיר אותה, לכל מי ששאל מי, היא אמרה בפנים: אני מפלצת, אני צבוע, אני רוצה להשמיד בני אדם כי אני נהנה מזה, זה עושה לי כיף על הלב, ואני צבוע גם, כשיהיה צריך אני אתבכיין בשביל שאתם תרחמו עליי. היא לא הסתירה שום דבר מתוך זה, גם כשהיא עשתה את הבכי המאולץ, את דמעות התנין, גם כשהיא הוזילה אותם, היא הודתה, כן, זאת צביעות מוחלטת, אני לא באמת בוכה, זה רק צביעות. זו הדמות הראשונה בסיפור, שקראו לה ג'וקר. הייתה עוד דמות אחת. לדמות הזאת, קרוב לוודאי שכולכם מכירים אותה, קראו בטמן. הייתה דמות מאוד מאוד חסונה ואיתנה. הוא הגיע עם מטרה מאוד נעלה, לנצח את הרוע. לרוע קראו ג'וקר, והוא הגיע להציל את העולם ממנו. היה לו כוחות מטורפים, הוא לא היה סתם גיבור, הוא היה גיבור על. מעבר היה לו גם תחתונים על המכנס, זוהרים ובוהקים. היה לו סמל זוהר על החזה. היה לו גלימה מאחורי הגב, מתנפנפת עם הרוח. הוא עורר הרבה מאוד אהדה בקרב בני האדם, כי הוא היה מאוד מגניב. הוא עורר הרבה מאוד השראה. והוא הגיע למטרה להביס את הרוע. לא סתם, לא כמו גיבורים מאפנים, פשוטים, הוא היה גיבור על, הרבה יותר מגניב. והוא הציב לעצמו מטרה, להביס את הג'וקר, להביס את הרוע. רק שנייה, אני מחליף תמונה. ושתיהם נעמדו בקרב אחד מול השני. הג'וקר שמסמל את הרשע, ובטמן שמסמל את הטוב, שהוא הגיע להציל את העולם. ודי מהר, בטמן הצליח להביס את הג'וקר. זה לא היה כזה קשה, כי ג'וקר בעיקרון היה בן אדם רגיל. לא היה לו שום כוחות על, הוא לא היה גיבור על, לא היה לו שום לייזרים בעיניים, הוא היה סך הכל יצור רגיל. אבל לאחר שבטמן הביס את הג'וקר, הוא שם אותו לכלא. הכלא היה שייך לבטמן. אבל הבטמן, במקום להשאיר אותו שם לאורך כל חייו, אחרי כמה ימים התחיל להקשיב לג'וקר. וג'וקר אמר לו: תשמע, בטמן, מה זה שווה לך? עכשיו אני בכלא, אין אף אחד שיעשה בעיות. זה משעמם. ככה אתה רוצה לחיות? בלי שום אקשן, בלי שום דברים כיפים, בלי שתצטרך להילחם באיזה נבל על? זה החיים שאתה רוצה? אתה כלום בלעדיי. אתה צריך אותי, שיהיה לך כיף. וגם הוזיל קצת דמעות. אמר לו: נו באמת, אני לא אהיה אבל עוד פעם רשע. אני מבטיח שאני לא אהיה רשע. בטמן שאל אותו: אתה בטוח שאתה תפסיק להיות מפלצת? וג'וקר אמר לו: לא, אני אשאר מפלצת. אני סתם צחקתי. אני צבוע, אתה יודע. אבל בטמן אמר לעצמו: לא, בטוח הוא לא באמת התכוון לזה. בטח הוא התכוון לזה שהוא יפסיק להיות מפלצת. הוא לא באמת התכוון למילים שלו. ובטמן הוציא את הג'וקר מהכלא. וג'וקר כמובן, כפי שהוא אמר, הוא לא הסתיר את זה לעולם, הלך להמשיך לצוח, לשדוד ולהשמיד בני אדם. כי זה עושה לו כיף. הוא אמר את זה מלכתחילה, הוא לעולם לא הסתיר את זה. ובטמן שוב חזר להילחם בו. שוב הביס אותו ושוב שם בכלא. ולאחר זאת הסיפור חזר לעצמו.
שוב הג'וקר אמר לבטמן שיהיה לו משעמם בלעדיו, ושוב הג'וקר אמר לבטמן שהוא יפסיק להיות רע, הוא יהפוך לטוב, ושוב בטמן שאל אותו, ושוב הוא אמר שלא, הוא לא באמת התכוון לזה, הוא שיקר, כי הוא צבוע והוא יודע את זה. ושוב בטמן שחרר את הג'וקר בשביל שהוא ימשיך להשמיד בני אדם, ובטמן יוכל שוב פעם להרגיש גיבור, ושוב להילחם בג'וקר הרשע. ככה פעם אחר פעם הם עשו את המלחמה הזאת, ופעם אחר פעם כמובן שגם מתו יותר ויותר אנשים חפים מישע, חפים מרשע. אבל את הבטמן זה לא עניין יותר מדי. זה היה איזשהו ריקוד מאוד כיף, שמצד אחד יש בו רשע ונבל מפלצתי בשם ג'וקר, ומצד שני יש את הבטמן שמציל את העולם שוב פעם ושוב פעם ממנו, ומקבל את הדופמין שלו, וככה שתיהם נהנים. הבטמן חונק, הג'וקר חונק את בטמן, הבטמן מקבל מזה הנאה, ולאחר זאת, ולאחר זאת הבטמן חונק את ג'וקר, והג'וקר מקבל מזה הנאה. איזשהו משחק מאוד מעוות, מאוד אכזר ומאוד מפלצתי בין שתי הדמויות שלנו. שלאחת קוראים ג'וקר והיא מגלמת את הרשע, ולשנייה קוראים בטמן והיא מגלמת את הטוב. האומנם? בזה הסיפור לא נגמר. מסתבר לא היה גבול. לא היה גבול לסיפור הזה. הם שוב ושוב המשיכו את הגלגל הסגור הזה. את הגלגל שאין ממנו יציאה, את הלופ האינסופי הזה. בטמן תפס את ג'וקר, שם אותו בכלא, ואחרי זה הוציא אותו. ג'וקר השמיד בני אדם, בטמן תפס אותו, שם אותו בכלא ושחרר אותו עוד פעם. היה לופ ארוך מאוד ואין סופי. למעשה, ג'וקר ובטמן, בלי להבין את זה, הפכו למאהבים מדהימים. אחד תמיד יבצע את הרוע, השני תמיד ירוויח מזה. בטמן ירגיש מאושר בגלל שהוא הגיבור, ג'וקר ירגיש מאושר כי הוא המפלצת שמצליחה לנצח. ולמעשה, היא תמיד מצליחה לנצח בגלל שתמיד ישחררו אותה, ותמיד היא תשמיד עוד ועוד בני אדם. אך הסיפור לא נגמר פה. מסתבר שהיה עוד דמות שהיא לא הייתה כמו בטמן. היא הייתה גיבורה, שונה לגמרי מבטמן. היא נלחמה עם בטמן, לה היה עקרונות, קראו לדמות הזאת סופרמן. סופרמן, בהבדיל מבטמן, נלחם עם הרוע, הוא ניסה להשמיד את הרוע. לא כמו בטמן, הוא שונה לגמרי מבטמן, כי הוא נמצא מצד ימין ובטמן נמצא בצד שמאל. הם לא אותו דבר, הם שונים לחלוטין. הם בכלל לא אותו דבר. אבל, האומנם? לסופרמן, בדיוק כמו לבטמן, היו תחתונים זוהרים ומודגשים, לבושים מעל המכנס. בדיוק כמו לבטמן, היה לו גלימה שמתנפנפת ברוח. בדיוק כמו בטמן, הוא גם לא השמיד את הרוע. הוא יכל, יחד עם בטמן או בלי בטמן, להשמיד את ג'וקר ולשים סוף למפלצתיות הזאת. לשים סוף להחרבת והשמדת בני אדם. אבל גם סופרמן מאוד נהנה מהדופמין, מאוד נהנה מהתחושה שהוא הגיבור שמציל את העולם, ויש נבלים מטורפים שאף אחד לא יכול להביס אותם, אבל הוא לא סתם בן אדם, גיבור על, כי יש לו תחתונים זוהרים, ויש לו גלימה, והוא יודע לרחף באוויר. הוא לא בן תמותה פשוט, הוא כל פעם יציל את העולם. ולמעשה, גם בטמן וגם סופרמן שניסו ליצור תחושה, והם בעצמם היו בטוחים בזה, שהם שונים, והם נלחמים אחד בשני, כי להם יש שיטות שונות, ויש להם חזונים שונים, ויש להם מטרות שונות, כי אחד נמצא מצד ימין והשני נמצא מצד שמאל. למעשה לא היה ביניהם שום הבדל. בסדר גמור גוני. שתיהם, בדיוק כמו בטמן וג'וקר, מאוד אהבו אחד את השני, רק שבמקרה של בטמן וסופרמן, הם פשוט רדפו את אותה המטרה. למעשה הם היו פשוט פיצול אישיות של אותו היצור. אותה דמות ששכנעה את עצמה ואת כל העולם שהיא גיבורה, אך למעשה
בהגדרה היא לא הייתה גיבורה. גם בטמן וגם סופרמן בהגדרה היו נבלים, כי הם אפשרו למפלצות להשמיד ולהחריב בני אדם חפים מישע, שוב, שוב ושוב. אבל איפה בעצם בכל הסיפור נעלמים הגיבורים? הרי חייב להיות שיהיה גיבור, אין סיכוי שבעולם יש רק נבלים ונבלים שבטוחים שהם גיבורים. חייב להיות גם גיבור. איפה? אז כן, הגיבור נשכח מזמן. למעשה זה לא היה גיבור אחד, הם היו 4. הגיבורים נשכחו מזמן, ולגיבורים קראו בשמות מוזרים, הם לא מוכרים יותר מדי, שכחו אותם מזמן, הם לא כאלה מלהיבים, אבל הם נראים כך. לאחד קראו פרודו, לשני סם, לשלישי קראו מרין ופיפין. בעצם 4 הגיבורים הם לא כאלה מגניבים, ברור. אין להם שום יכולות על, אין להם כנפיים, אין להם גלימה מגניבה שמתעופפת ברוח כשהם מרחפים באוויר, אין להם לייזרים מהעיניים, אין להם שום כוחות על, הם אפילו יותר חלשים מבני תמותה, הם סך הכל הוביטים, שזה בהגדרה אפילו לא בן אדם, זה חצי בן אדם, הם מתחת לבן אדם. זה לא מגניב, זה ממש לא מגניב, זה ממש לא יוצר שום רושם, זה מאפן. מזה אנחנו אומרים להתלהב? מזה האנושות צריכה להתלהב? מזה? באמת? זה סך הכל לוזרים. לוזרים מאפנים שאין להם שום כוח. הם לא יודעים לרחף באוויר, הם לא יודעים לראות לייזרים מהעיניים. הם ממש מאפנים. הרבה יותר מעניין לעקוב אחרי סופרמן ובטמן. הם הרבה יותר חזקים. מי צריך את החצאי בני אדם האלה? אך למעשה, הסיפור המשיך, ובעודם חצאי בני אדם, בלי שום כוחות על, בעודם בני תמותה פשוטים, אותם 4 הוביטים, שאין להם שום כוח על, אני חוזר לזה שוב, אין להם שום דבר על טבעי, הם לא גיבורי על, הם אפילו לא בן אדם, הם מתחת לבן אדם, הם בגובה של חצי בן אדם, הם יותר חלשים מבני אדם, ואין להם שום טכנולוגיות של בני אדם. לעומת זאת, אותם 4 ההוביטים הביסו אל. בהיותם בני אדם, פחות אפילו, סליחה, בהיותם הוביטים חצאי בני אדם, בלי שום כוחות על, שהיו מצוידים אך ורק בתיקי מסע, אך ורק בחרבות שבקושי היה אפשר לקרוא להם חרב, סכינים, יותר היה מתאים, הביסו אל. ובאותו הזמן, באותו קו סיפורי, רק שנייה, אני אחליף את התמונה. באותו הזמן, 2 גיבורי על, שבשביל בני האדם נראו כאלים, לא יכלו להביס לעולם, לנצח, שוב ושוב ושוב, בן תמותה עלוב ורקוב. מפלצת כה חלשה, שהדבר היחיד שהיה לה זה הרוע שצמח לה מבפנים. למה? השאלה הסופית. איך זה הגיוני ש2 גיבורים כאלה מטורפים, עם כוחות על כאלה מדהימים, לא יכלו להביס יצור כזה פרימיטיבי, כזה מאפן, מפלצת כזאת עלובה? ואיך זה הגיוני? איך זה אפשרי? איזה הסבר יש לזה? ש4 חצאי אדם, שלא היה להם שום כוחות על, בני תמותה עלובים, הצליחו להביס אל. איך? למעשה נורא פשוט. התשובה כל כך פשוטה שבשביל לענות עליה לא צריך להיות גאון, לא צריך להיות איינשטיין, לא צריך ללמוד פיזיקה קוונטית, צריך רק להיות שפוי. צריך רק לדעת ש2 ועוד 2 שווה 4. צריך רק להבין שבשביל לצבוע קיר לצבע לבן צריך להשתמש במכחול לבן. ובשביל לא לאפשר לקיר להתלכלך בצבע שחור, צריך להרחיק ממנו את הצבע השחור. נורא פשוט. 4 ההוביטים האלה הביסו אל, לא בגלל שהיה להם כוחות על, אלא בגלל שהייתה להם מטרה להביס את אותו האל המרושע,
את אותו השטן. הם הציבו את המטרה הזאת והם נלחמו עם הרשע. כי רק באמצעות מלחמה עם הרשע אפשר להביס רשע. רק באמצעות מלחמה עם מפלצת אפשר לנצח מפלצת. אותם 4 הוביטים קטנים ומסכנים לא המציאו לעצמם תירוצים. הם עסקו בדבר פשוט. הם לא ניהלו דיונים עם מפלצות. הם לא ניהלו עסקאות עם מפלצות. הם לא שחררו מפלצות. הם לא חיזקו מפלצות. לא סבסדו מפלצות. הם עשו את הדבר הכי פשוט והכי ברור שצריך להיות בשביל לנצח רשע ומפלצות. הם השמידו מפלצות. זו הדרך היחידה לנצח מפלצת, להשמיד אותה. לעומת זאת, שתי הגיבורים החזקים, האיתנים, החסונים, שמחוזקים בכל הכוח האפשרי, שיכלו בתנועת אצבע אחת קטנה, או במבט קצר, במקרה של סופרמן, להשמיד את המפלצת בשם ג'וקר, בלי שום מאמץ, בתנועה קטנה אחת. לא הצליחו את זה ולא יצליחו את זה לעולם, כי לעולם לא הייתה ולא תהיה להם מטרה לנצח את הרוע. כי הם מזמן כבר לא גיבורים. הם גם בטוחים שהם שונים אחד מהשני, אבל למעשה שניהם מבצעים אותו הדבר. שניהם משוכנעים שאחד הוא ימין והשני הוא שמאל, אבל אין ביניהם שום הבדל, בגלל ששניהם דוגלים באותה המטרה. לשתיהם אין שום עקרונות ושום מטרה לנצח מפלצות ולהביס את הרוע. שתיהם מחפשים רק דבר אחד, דופמין זול ותחושה שהם אלה שמצילים את העולם. גם אם המחיר של התחושה הזאת יהיה השמדה מוחלטת של כל האנושות על ידי המפלצת בשם ג'וקר, שיושבת במרכז. סיימתי את ההרצאה. למי שיש שאלות מוזמן לעלות או לכתוב בצ'אט.